טוב, שואלים אותי מאיפה אני עשיתי את כל הכסף שלי. זה לא כל כך יפה לשאול דברים כאלה. אצלנו לא מדברים על כסף. אבל אתם יודעים, ישראלים הם, אין להם גבולות, הם שואלים, הם חוצפנים. אבל אני אספר לכם מאיפה אני עשיתי את הכסף שלי, כי זה סיפור מעניין, ואני חושבת שאתם יכולים ללמוד ממנו משהו על החיים. אז כשאני הייתי יותר צעירה, אני חלמתי חלום בלילה על פראג, אתם יודעים, שם הייתה מהפכה של כתיפה. אני חלמתי שמתחת לגשר על הנהר בפראג יש אוצר. ואני התעוררתי בבוקר ואמרתי לעצמי, זה סתם חלום, לא צריך לשים לב לחלומות, אבל לילה למחרת עוד פעם אני חלמתי את אותו חלום. וככה כל השבוע, עד שאני החלטתי שצריך לנסוע לפראג ולראות מה מתהבש שם מתחת לגשר. בפראג יש הרבה קשרים. ואני ככה לא היה לי כסף, ואני הלכתי לאכול בבית חב"ד ביום שבת, והבהורצ'יק שם הנחמד אמר לי שאני חלמתי חלום של רבי נחמן, ושהאוצר נמצא אצלי בבית מאחורי התנור במטבח. לא האמנתי לו. חזרתי הביתה, אני הזזתי את התנור, תנור כבד זה היה, קונסטרוקטה עם טורבו, ובאמת אני גיליתי שם קורי עכביש. והעכביש כנראה מההפתעה הוא עקץ אותי ככה, התנפח לי כל הלילה במיון. והיה שם סטאג'ר רוסי נחמד, אנחנו ככה דיברנו, והוא עבר לגור אצלי. אבל אחרי שלושה ימים אני גיליתי שהוא נשוי המניאק, ואני עזבתי אותו, ואחרי תשעה חודשים נולד הבן שלי צ'יבוש. ואני שמעתי על זוג בלאס וגאס שהם מחפשים ילד, כי הם לא יכולים לעשות לבד. הם שלחו לי כרטיס, ואני נסעתי, מחלקה ראשונה, עם שמפניה, עם צ'יבוש אליהם, שלצ'יבוש יהיו חיים טובים. הם נתנו לי סכום יפה מאוד בלאס וגאס, אתם יודעים, הם גרים, בית גדול, לא חסר להם שום דבר. ואני ככה נפרדנו, וצ'יבוש חי חיים טובים מאוד לו, כמו שאני יכולה לתת לו. ואתם יודעים, בלאס וגאס יש הרבה קזינואים, נכון? נותנים להם שם לשתות חופשי, ושם הדילר היה נחמד וצעיר, וכל הסכום הלך בג'ק בלק. ואני ממש לא ידעתי מה לעשות, אני התחלתי למכור מוצרים של ים המלח בעגלות, במולים. ולא סתם אומרים שהים המלח זה האוצר הטבעי שלנו. אני הרווחתי סכום יפה בעבודה קשה. זה טיפ להיים. רק בעבודה קשה אפשר לעשות כסף. ואז אני שמעתי על יהודי אחד שאני הייתי בברוקלין, יהודי אחד שגר במנהטן, ושהוא קוסם, הוא יודע להפוך כסף לעוד יותר כסף. אז אני באתי אליו, הוא קיבל אותי מאוד יפה, מיידוף קראו לו. פשוט אחרי כמה חודשים, בגלל הסטיגפלציה במשק, הכל הלך. אני כבר הייתי מיואשת, אני ממש לא ידעתי מה לעשות. מזל שבדיוק אז הגיע טלפון מארץ ישראל, שהדוד שלי שלא היו לילדים מת, והוא מוריש לי את הדירה שלו בלילינבלום, שני הדרים, ממש מאופשת, ישנה, מחניקה קצת. אני עשיתי מה שיכולתי, אני הילקתי אותה עם קירות גבס להמש דירות קטנות, סטודיוז, ואני מזכירה את זה לסטודנטים, נחמדים כל כך, ממש ילדים, ילדים חמודים לסטודנטים, לתיאטרון, לקולנוע, כתיבה יוצרת. ואני כמו האימא שלהם, אני פשוט דואגת להם לכל דבר, מה שהם צריכים בתל אביב, הם יודעים, אני הכתובת. אני לא מבינה למה הייתה דיירת אחת, היא התעצבנה, היא עשתה סקנדל, שאני רציתי קצת להעלות את השכר דירה, דפנה קראו לה, דפני. אני לא מבינה מה זה היה ההיסטריה הזאת. אחרי כל מה שאני עברתי, לא צריך להתבייש, גם אני צריכה לשים משהו בפה. ובכלל, מי שלא מתאים לו לגור בתל אביב, שיגור בלוד. היי, דירגל, אוי אוי אוי, דירגל, ובושם בוי, דירגל, וגרדה בוי, דירגל, כמוזמן צון. קום תראי דר סטרוק. Nehmt er auf das Hitl und als mit Zoll nicht kein Dirigent hängt er auf ein Quittl Dirigent und oi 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 Dirigent und ein Burschen moi Dirigent und gerade auf oi Dirigent muss mein Zoll Dirigent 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 muss mein Zoll kommt er ein der Ballabas mit der grober Stecken Naz metzovnit kein diregel Stelterarois di beten Diregel tun ai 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 Diregel tun a boshe moi Diregel tun gradavai Diregel tun muss metzovnit
Was zu kochen. Die Regel. Ai, ai, ai.